אוקיי, אז אנחנו מסתכלים פה על הפיורד של טיבת. יש לנו פה את שדה התעופה. הזוג המדהים הזה הגיע דרך שדה התעופה של טיבת. שלום. מה שלומכם? בסדר. איך הנוף? בסדר. ברוכים הבאים למונטנגרו. אוקיי, אז אנחנו פה מסתכלים ממש על הפיורד של קוטור. אפשר לראות פה את הקרוז. יש לנו קרוז שהגיע כמעט עד לעיר העתיקה. אפשר לראות פה את העיר העתיקה, אני עושה עליה זום, לשם אנחנו נרד. אנחנו כרגע למעלה בפנורמה, אבל מהפנורמה אנחנו יורדים ישר לתוך העיר העתיקה. דרך אגב, קוטור היא עיר ששייכת לשמורה של אונסקו, שזה ביג דיל למקומיים. אנחנו נטייל שם, וגם שם נמצא הקרמשניט הכי טוב במונטנגרו. תגיד להתראות. להתראות. ביי ביי. פה אנחנו נמצאים במפרץ קוטור, ואנחנו רואים על ההר חומה שעולה למעלה, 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 ועולה על ההר ויורדת למטה, מגינה על ההר. אנחנו רואים פה שני שושקס. שני שושקס, ולמעלה את ההרים של קוטור. הלו. טיבת, סנט מרקו. אנחנו עכשיו נוסעים לצד השני, ללושטיצה. אנחנו בעיר העתיקה של קוטור. קוטור. ואנחנו נמצאים ורואים לפנינו את הקרמשניט הטוב ביותר במונטנגרו. ויכול להיות גם בעולם, ויכול להיות לפי דברי שושקה נכון. המונטנגרית בכל העולם. נכון, תראה להם מקרוב. עכשיו אנחנו נצטרך לטעום את זה גם. נכון, אפשר לראות פה את כל השכבות, הכל קריספי, שומעים את זה? יש פה את הקרם הכי טוב ואת השכבות הכי קריספיות, ועכשיו אתם תטעמו. וזה תה, וזה קפה. תראה להם שזה פירות יער פה. זה מבשל? ופה זה פירות יער. כן. אמנון, חייב לזוז. אוקיי. הגענו לעיירה לושטיצה. שני השושקס. יש קבוצה מאחוריך, בוא. כן. עכשיו אנחנו נמצאים בעיירה שנקראת פטרובס, שזה בעצם כפר שבודווה בלעה אותו. מה שיפה בו זה טיילת מאוד ארוכה וכל מיני הרים ואיים. אוקיי.
מה שמאפיין אותה זה טיילת שהולכת לאורך החוף, ואנחנו נמצאים עכשיו בצד שלה. בתוספת לדברי המדריכה המפוארת, שלום שלום. כן, כן, אני מדבר עברית. איפה הנציג של אל על? יש כמה, יש טניה? ישבנו מולכם. נכון. פה, כבר 20 שנה, כן. הייתי בטיסה איתנו. זהו, צירוף מקרים. אני לא מזהה, כי יש משהו דומה, לא? מה שלומכם? פה זה דבר שמבהיר את הנושא של הפיורד, שהייתה פה רעידת אדמה ונוצר הפיורד כתוצאה מחיכוך של שני לוחות, ואת רואה את הזווית, אתם רואים את הזווית של הסלעים, איך שהם התעקמו. אתם רואים איזה יופי. היום יום 7 במאי, התמקמנו במלון ואנחנו בקומה 7. זה מה שרואים מהקומה 7. בקומה 10 יש קזינו, ועשינו גם סיור קזינו. פה יש מרפסת. ארוחת בוקר, פינת הפירות, פינת מאכלים שונים, פינת נקניקים וכל מיני חולרות. פנקקים, דייסות, פלצ'ינקס, פינת היוגורטים, דייסות, פינת הביצים, מאכלי ביצים, ביצים קשות, ביציות, פינת הגבינות הצהובות ונקניקים, גבינות, פינת הירקות,
לחמים שונים. פינת תה קפה. שיהיה לכם בתיאבון. אנחנו מסתכלים פה על אגם סקאדר, האגם הכי גדול בבלקנים, שמורה יפהפייה. עוד מעט נרד למטה ונעשה שם שייט. למעלה, אתם רואים בפסגה, אתם עדיין יכולים לראות שלג. אנחנו במאי ועדיין יש שלג למעלה. זהו, אנחנו עכשיו נרד עוד מעט, אפילו אולי נשתה קפה ונהנה מהנוף וגם נעשה שייט. אז הנה שתי האיים של פטרובץ שראינו מלמטה, עכשיו אנחנו רואים אותם מלמעלה. הנה הכביש שעלינו בו. אנחנו בגובה של 100 מטרים כרגע. שוש, מיכה, תגידו היי. הלו. אמנון, מה נשמע? בסדר. בסדר, בסדר. בסדר. יפה. זה ספרי. אנחנו נמצאים בפטרובץ ואנחנו מסתכלים כאן על האי שקוראים לו סווטה נדליה, אפשר לראות אותו שם. יש להם כנסייה קטנה למעלה, זו כנסייה סרבית אורתודוקסית, ממש חדר קטן וצנוע עם אייקונס. כשהם רוצים להתפלל או להדליק נר, הם מגיעים לשם. נעשה זום. חוץ מזה, בסירה, כן, אך ורק בסירה. יש לנו פה גם את התצפית, אבל אנחנו נסענו בכביש שעוד יותר גבוה, ובצד השני אנחנו בעצם יכולים לראות ילד של פטרובץ. זה נראה ככה. פטרובץ זה בעצם כפר מאוד קטן וחמוד שנמצא בבודווה. תראו איזה יופי. ממש כמו מהסרטים. יש לנו פה את המדריך הכי טוב במונטנגרו, אמנון. תציג את עצמך. אמנון, המדריך המקצועי ביותר במונטנגרו. מספר 1. מספר 1. אוקי דוקי. ויש לנו פה את שוש. אשת המדריך. שהיא הביג בוס של כל הקבוצה. אנחנו מקשיבים לה וקצת מפחדים ממנה. היי שוש. אז פה אפשר לראות את המלון שלכם. ממש ככה. פה ספלנדיד. אנחנו מסתכלים על בודווה. כאן אנחנו רואים את העיר העתיקה. כאן יש לנו את האי שקוראים לו סנט ניקולס, המקומיים קוראים לו הוואי, ופה יש לנו את סנט סטפן, האחד והיחיד. אי פנטסטי, זה אי סגור. וכאן יש לנו את הזוג הכי יפה במונטנגרו, תגידו שלום. מה שלומכם? מה שלומכם? יש לכם נוף מהמם מאחורה. איך ההרגשה להיות במונטנגרו? רק המדריכה 10. נייס, נייס. הסקיפר שלנו מתפנה עוד איזה 20 דקות, אז בינתיים ישבנו לשתות קפה על שפת האגם. אז אנחנו יוצאים לשייט מכפר קטן שקוראים לו ורנינה, אחד מהמקומות הכי אותנטיים שיש במונטנגרו. אנחנו עכשיו ממש ניכנס לתוך אגם סקאדר. פה יש תעלה שאנחנו עוברים דרכה.
תסתובבו אליי שנייה. רק עם הראש, היי. יפה. אני מסתובב. יפה מאוד. אוקיי. בבקשה. הנה, תן את זה לשושי. אמנון, תן לה. שושקי. מתנה מימי. צילמת את זה? כן. פה אנחנו עוברים במעבר. תראו, יהיה לנו פה מעבר מאוד מאוד יפה. פה רמת המים היא די נמוכה, אבל בגלל שהסירות פה הן שטוחות למטה, אפשר לעבור. יש לנו פה את אמנון ואת שוש. שוש היא קצת קר לה. זהו, אז אנחנו נעבור. אנחנו קוראים למעבר הזה יציאת מצרים, כי יש לנו סוף מסביב. הנה, אנחנו יוצאים לאגם סקאדר, עוד מעט נתחבר ממש לאגם. אפשר לראות פה את הציפורים. אנחנו נמצאים בתוך השמורה. כן, אז פה אנחנו בעצם יוצאים לנהר מורצ'ה. זה נהר שמגיע מהצפון, מים מתוקים וקרים, הם מתחברים לאגם סקאדר, ואנחנו עוד מעט נגיע גם לאגם סקאדר. זה כלא הסקיפר שלנו, האחד והיחיד. לא?
זה סירה במעבר כן, הזה. נו, מעבר ים סוף, זה רק אונייה אחת. כן. רגע, אתה מסתיר. זה בשר הכל פה? זה בשר וזה זה בורקס בשר, וזה תרד. וזה בורקס תרד תרד, וגבינה. תרד וגבינה, כן. ועל זה שמים יוגורט ואוכלים. אנחנו נמצאים פה בצייבנה, נהר יפהפה, יש פה גם מפלים. You must start. פה המעבורת שלנו מגיעה. יצאתי לעשות סיבוב קטן בטיילת. זה המלון שאנחנו רואים אותו מהכיוון ההפוך. זה הערים המקיפים את המלון. דבר ראשון, איך אומרים במונטנגרו? דוברו יוטרו. דוברו יוטרו. נכון מאוד, דוברו יוטרו. אנחנו נמצאים, בוקר טוב. אנחנו נמצאים פה בצד של טיבת, במעבורת, ואנחנו עוברים לצד השני, לשם. בעצם בשייט הזה אנחנו מקצרים שעתיים כמעט נסיעה, וזאת הסיבה שאנחנו לוקחים את המעבורת שהיא סך הכל 10 דקות. זאת הטיילת, אנחנו רואים פה את האנשים שמטיילים פה. לאחר שהלכתי די הרבה, הגעתי לקצה המלון. ילדים משחקים כדורגל. אז פה אנחנו יכולים לראות ממש את היציאה מהמפרץ לים האדריאטי, ואנחנו מסתכלים כאן למטה על העיר של הרצג-נובי, לשם אנחנו נגיע בהמשך. זה פרי גליצה, וטובלים אותו בדבש, ובנוסף לכך יש לנו פה
פרשוטו, שעשוי כבש. מכבשים, וגבינה. נכון. הגענו לבוסניה, נכנסנו לאיזו מסעדה כזאת, מקומית, משהו נחמד, יפה, תכף נראה איך זה נראה בתוכו. Size of a finger. Minced meat rolled up into sausages with spices. So let's go with that. A little bit of prosciutto. Just a moment. Oil. Let's go in part. Does that sound as a good base? Okay. I'll order that. Oh, by the way, they have the water, the jug of water, and the bread. Stationary cover. Plate of the gas. Because there's just going to be a lot of fluid and you won't be able to see it. פה אנחנו משוטטים בעיר שנקראת טרבינה, שהיא בהשפעה עות'מאנית. נכנסנו לעיר העתיקה של הרצוג נובי. הרצוג זה כמו הנשיא, ונובי זה חדש. ובאופק אנחנו רואים את שני השושקס. וזהו, בואו נראה מה יהיה הלאה. אנחנו מסתכלים פה על מגדל השעון של הרצוג נובי. עולים למעלה, שם נמצאת הכנסייה של סנט מייקל, ותראה להם את הצד השני. תראה להם, תסתובב, תראה להם, כל המקום הזה מלא, כשהעונה מתחילה, יש פה מלא תיירים. Ja, dalje, ja ne vidim. Zemlji, מול העיר העתיקה של חומות מסביב, ואתם תראו שתוך כדי... אתה רוצה... רגע, זה עדיין מצלם לך. הגענו לעיר העתיקה של בודווה. הנה שני השושקס הולכים צמודות. אנחנו מסתכלים על מלון אבלה, הוא ממש נמצא ממול העיר העתיקה של בודווה. הקהילה היהודית כל שנה לוקחת פה את המלון ל4 ימים, ואנחנו עושים פה כנס, לכנס קוראים מחר. מגיעים לפה יהודים מהבלקנים, ואנחנו עושים פה הרצאות כל יום, יש כמה הרצאות. יש מרצים מישראל, יש מרצים מאמריקה, יש מרצים מלונדון, מאירופה, מכל מיני מקומות. וזה מקום שהיהודים מתאחדים בו ל4 ימים כל שנה, כבר יותר מ10 שנים.
אז אנחנו עומדים כאן ממול העיר העתיקה של בודווה. אנחנו יכולים לראות את החומות, ואם נעשה זום, אז אתם תראו, אתם רואים, יש שם אריה עם כנפיים. בודווה גם כן הייתה שייכת לאימפריה הוונציאנית. אוקיי, היום זאת המקה של התיירות במקור. הפעם הראשונה שהזכירו את בודווה זה היה 500 שנה לפני הספירה. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על מקום מאוד עתיק. כמובן שהעיירה שהייתה פה בתקופה ההיא ומה שאנחנו רואים עכשיו זה לא אותו דבר, מכיוון שהיו פה הרבה אימפריות שהשתלטו על המקום. אוקיי, אז אנחנו נמצאים פה בכיכר המשוררים. אפשר לראות פה ממש את נעשה זום. הנה. The Square of Poets. אז פה יש בדרך כלל זמרים ששרים בערב, או מישהו שמנגן, תלוי מתי אתם מגיעים. אתם רואים שגם מאוד מקושט פה, לא מזמן היה פה פסטיבל בבודווה, והם השאירו את הקישוטים. אתמול הם גם עשו הופעה, ופתחו את העונה הרשמית. פה אנחנו רואים את אבלה? את המועדון אבלה ואת העיר החדשה. מה ששושנה אמרה לנו שבודווה רוצה להיות הלאס וגאס של מונטנגרו. מקימים קזינואים, בתי מלון, והם רוצים להיות המרכז. והם באמת המרכז. פה שוב אנחנו רואים את האריה המחונף, הכוונה עם כנפיים, שזה מעיד על זה שהעיר הייתה ונציאנית. היי, אמנון. היי. פה יציאה סודית שרק שושקה מכירה אותה, ואנחנו יוצאים ואז נראה את הנוף של הים. אז אנחנו עומדים פה ממש מול הכנסייה של סנט איוון, והרבה כנסיות בצד הזה של הים האדריאטי, העתיקות, אתם תראו שיש ליד ממש מגדל עם שעון ופעמון. בדרך כלל זה רק מגדל עם פעמון. כשאנחנו רואים כנסייה כזאת, אנחנו מסתכלים על כנסייה קתולית. זה היה הסגנון אז. לעומת למשל האורתודוקסים, שהסגנון שלהם זה ממש פעמון אג. ישן וחדש. הרבה קהילות נאלצו לעבור לאסלאם, אז זה קטע פרינציפיאלי שהם הולכים לכנסיות, זה לא כי הם, בוא נגיד, אולטרה דתיים או משהו כזה. באו ללמוד בית ספר לקיאקים. אז אנחנו נמצאים פה בפרסט, אנחנו נראה אותה בהמשך, אבל לפני זה אנחנו מסתכלים פה על שתי איים. אי אחד בצד שמאל קוראים לו סיינט ג'ורג', שם יש גם בית קברות, ובאי בצד ימין, לאי הזה קוראים גברת הסלע, זה אי מלאכותי שבנו, ועל האי הזה בנו את הכנסייה של גברת הסלע. אנחנו עכשיו נשוט לשם גם, אבל לפני זה אנחנו נתחיל את הטיול שלנו בפרסט. יוצאים מהעיר העתיקה.
מפה ניקח את הסירה לכיוון האי שדיברנו עליו קודם. כרגע סיימנו ביקור בחווה מדהימה, ופה יש מסעדה שנהנית מהפירות של החווה הזאת. זאת המרינה והטיילת של בודווה. והנה שוב השושקס. כדי לקחת איזה גבינות, אנחנו ניקח פלטת גבינות ומתוכם נבחור את הגבינות המתאימות לנו. שתים לכיוון גברת הסלע. אני לא יכול לעשות לכם סיור עכשיו כי מנקים את אז פעם אחרת.